אנחנו הצבנו קומקום שעושה את המעבר בעצם מהשימוש הפרטי האישי במטבח לסלון, לאירוח, איזשהו צורך במאמץ חברתי על מנת להרתיח את המים. זהו, לקחנו השראה מהקומקום הישן שכולנו מכירים, שנותן לנו את החיווי של השריקה שהוא שורק לנו כשהוא מוכן, ועשינו איזשהו היפוך, קצת להסתכל על העניין בהומור. נשים את המכסה ונתחיל לשרוק. יאללה, נתחיל.